שלום, אני צביקה אלטמן, פסל, אומן. מזה 20 שנה אני מתמחה בפיסול וחי את זה כדרך חיים. מפסל בכל הארץ עבודות מוזמנות על ידי גופים פרטיים, מוסדיים, עבודות בספארי, באשדוד, בכל מיני מקומות. מתעסק במגוון חומרים, במגוון של טכניקות עבודה, בכל גודל. מקפיד על קו נקי, רך, התאמה למקום של הפסל. בטיחות מאוד מאוד חשובה לי בעבודה ובמוצר הסופי. ומעבר לזה, אני מלמד פה בסטודיו אצלי קבוצות של מבוגרים לאורך כל השנה. אני מלמד הרבה בבתי ספר שמזמינים אותי לסדנאות אורח, ובכפרי נוער דרך משרד החינוך. אני מפסל עם החניכים בהנחיה שלי, צמודה. ומעבר לכל זה, בשנים האחרונות אני גם עוצר של שתי גלריות, אחת במועצה האזורית מנשה והשנייה בפארק התעשייה בגרנות. מזמין אתכם לבוא לבקר פה בסטודיו, להתרשם, לרכוש, להזמין או ללמוד אפילו. בשמחה רבה, מקום תמיד מקבל בסבר פנים יפות עם כוס קפה, ואתם מוזמנים להגיע, מוזמנים להיות בקשר.